טוב, היי לכולם, היום זה היום הראשון של אמילי בגן, ובואו נתחיל את היום. בוקר טוב. בוקר טוב אמילי. בוקר טוב אימוש. את יודעת שזה היום הראשון שלך בגן? יש. עכשיו בוא נתארגן. נשים את זה. לא צריך כובע. ונשים... זהו, בוא נשים את זה. בוא נשים מתחת מקודם את זה. עכשיו מעל נשים את זה. אני איזה כובע. לא, צריך את הכובע. עכשיו אמא מתארגנת. נשים את זה. ונעליים. ונשים תיק גם. טוב, יאללה, בוא נצא. אמילי, שימי נעליים גם. טוב, עכשיו אנחנו יוצאות. אמילי, לאן הגענו? לגן. בוא נלך לגן. הנה, נכנסנו לגן. היי, את הגננת? לא, הגננת בתוך הגן. טוב, אז לכו לדבר איתה. וואו, אמילי, תסתכלי, בוא תשימי את התיק שלך. אם אין לך תיק, אז לא קנינו לך עדיין. יואו, אמילי, תסתכלי כמה משחקים. זה המקלחת. איך הגננת? אולי הגננת בתוך המשחקיה שמה. הנה כאן אולי. נחפש אותה כאן. בואו נחפש אותה. פה שורטים. יואו, תסתכלי, יש פה מטבח קטן. טוב, הגננת לא כאן, אז בטח. הנה גננת. את הגננת? כן, אני הגננת. אוקיי, זאת אמילי. היום הראשון שלה בגן. אז אני שמה אותה פה להיום. רשמתי אותה לכאן. אמילי, את יכולה להיות פה לבד? כן, אמא. טוב, יאללה, אז אני שם אותך והולכת. יאללה, ביי. אמא הלכה, אז עכשיו אני משחקת. וואו. אני הולך לראות משם. למה סגול? טוב, לא צליח. אני לא רוצה שזה יהיה סגול, אבל לא נולע. אוי, אני עושה סילוטים. הנה חברה, בוא ניסע ברכבת. בוא ניסע על זה. יואו, מלא כיף לי. איזה כיף. יש.
יואו, אני אמא. אמא. יואו. יואו, זה מה משחקים. הנה בית. טוב, אני מקווה שנהניתם בסרטון. ביי.